חיפה, 2 מטר מהים, מסעדת שף, הנמל 24. בואו נראה מה קורה כאן. אוי ואבוי. אלוהים, למה אין מזגן במדרגות? בנמל 24 בחיפה תאכלו עסקית, תשלמו רק על העיקרית ותקבלו 4 מנות. שלום. מים, מים זה נהדר. מה, זה חלק מהעסקית? זה חלק מהעסקית. הידע אותך? שיש לנו כוסות יין בצד ימי למעלה, כוסות יין במחירים עסקיים. הם גם מאוד כלילים להמשיך איתם את היום. ובכל אופן, אני אשאיר את הפריט ליהנות. לא, אני לא שותה יין בצהריים הזה. בשמחה. אנחנו נסתפק ב... בשמחה, אני מיד אשוב. כל הזירות. בינתיים. אתה מרגיש פה באולפן ברשת בית כל ישראל. בוא, נשמע מאוד קריירית כאן. פה הכל, בשר, דגים. לא צריך להבין עוד מה קורה כאן. צריך לתחקר את המלצרית קצת. אני לא מבין, פשוט לא חיפאי, מה זה מסעדת שף, זה מסעדת מסעדה... יש פה הרבה סוגי אוכל, אני רואה, עם כל מיני אופציות. הכל מהכל. מציעים פתרון וגיוון רחב לכל האנשים, וזה... יש לכם כרטיס שאת קוראת ממנו, משלמת ואת אומרת את התשובה הזו? שילמנו 3 שקלים, חייבים להתראות. אין ספק, אחד הדברים הכי מוזרים בעיר הזאת זה הים. זאת עיר שלא מדברת עם הים. אנחנו אומנם נמצאים ברחוב הנמל 24. מטר מהים, שום דבר פה בסביבה לא מדבר עם הים. אנחנו לא משקיפים על הים, לא מרגישים את הים. יש פה בכלל כל מיני מחולות באזורי תעשייה שמסתירים את הים. בכלל, כל העיר הזאת יושבת על ים יפהפה, ולא אכפת לה בכלל. זאת בעצם המנה הראשונה. זו המנה הראשונה. שכחתי כבר, כן. עוד ידנו נטועה. סוף כל סוף יצא לה איזה טעות בעברית, משהו. נורא מתוק. המון חתיכות של פירות, מתחת לדג, רטבים שמקיפים את כל הסביצ'ה, שאתה אבל לא מרגיש את הטעם של הדג. אין ברירה. אלה הם הקלמרים, הם מולאים בדוקסל פטריות. הרוטב נורא טעים, מאוד טעים, הקלמרים ממולא מעולה, הניוקי, ככה לא מגישים ניוקי. ניוקי צריך להיות קצת יותר קשה ולא רך כל כך, אבל מבחינת הטעמים, מאוד טעים. מה יש לקינוחים? קוליטות, סורבת הסיפור וטולי שקלים. תודה רבה. נראה טעים. מעולה. בדיוק כמו שצריך להיות, מרן גרח, הלימון מורגש מאוד בקרם, הבצק פריך. תענוג של מנה אחרונה. שירות אדיב, הרבה השתדלות, מנות קצת פחות מוצלחות. 6.5 במדד שלנו. 134 שקלים עולה הארוחה הזאת, אם אנחנו מוסיפים את ה-79 שקלים, שזה הבסיס, שזה הארוחה, נוסיף לזה את הפאי לימון 23, שזה דרך אגב לא יקר לכינוח בארוחה עסקית. האספרסו הכפול 15 שקלים, הקולה. בסופו של דבר 134 שקלים, מסעדת שף בחיפה.